בעזר השם יסבור העם, זה נממשיך סימן טוב קוף סמכי מרלטן סעיפי. זוג דמחה בר אין היוחיד רשע אלוהים על 13 מידויז דרך תפילו ובקושה סרחמים. דדובו שבקדושיהם וסמידף עד המאמיניין. אבו ליבו לא אומרם דרך קריה בעלמה, אלנטוס, מידי ניגון, עטיימים, מידי טרופ. או אמרום. ברנקטר משתברורו, אז הדרז והאמונו זה מניזוגם בציבור נור יום כיפר. אברה יוחיד כזוג הדרס אגנציו. למעשה עובדה ועודו גברים כתיבור מוסופים בדמילואים צמסוף. אז אסך פיר זך צוזוג ידן שבס פר פסוק כדי זימרו, נוסח ספר עד הזה. הזדבוצ'ת שזוג הדווקא בדרך ארה איתור מונוסי זוגם בציבור. או בקווי הסמגמן. ידע שבת הלוי מאז מרבל ציגבור ידע שבס ועוד צחי לקפות נבינן. בדרך ארה דרך שיר ודוויקוס דו זו מניזוג נוריום כיפר. למעשה דרשו ותעלי ולבעי בצורך חיון עובדם. ונתקה איניקותי מעריך, שרייבתקה מזאת נשאור נשפר ברוך שאומר, ומזאת כזאת מופר הוידו, אז איפיר זכת כאנדרך סידים, ודן צמונוך תפילה סיוכית, אבל בהוידו אבצחון את התפילה סיבו. דו נוח המינג וססך פיר זך שמחסתירה, המזינק תעדרז והאמונו, ומפסס לו ושתי דוים ישתברו בשם דמוגן אברום, תורמנוס ישמח, ובסבוד הגיברינקט, אז אנדר מסיוגי זונגן, איז דה רמות חגרוס שליטי מסביר, הדוז ששתי דוד נשאוג בציבור, היא דווקא מזוקס בתור אס תפילה. איז מחמז עשות גרויסה שבוחים, איז נור ים כיפר פסטוס, דוטן ים כיפר פירום וחזי ומלוכים. או אביל פמיזוקטוס, ניש בתור תפילה או בתור שיר השבח, מגמן הזוג מונדוס ידע פשעת המיזוקטוס, בניגן, בישס, מטאנס, שמחה סטירה. נו חזר בין דה משתברורו, המזוניזוגן פרח צוס לילו שום סליחס ולא יודגים מידס בשום פונים לאילום חוץ פוניים כיפו. זוג דרמו אגו, וכן אין ליוחי לא יימר סליחס, אוי ויעבור. איז ויעבור יודגים מידס עוד שנמחה בדמנט. נו דרמו קומצו ליגן, אז סליחס זו מניזוגן. ובדוסה הפלד, אחרונים לנתומי עובדם, פבוזו ליוחי ניזוגן סליחס, יפושת את החנונים, ומתקדוס דה אסקומס האחרונים, ניש וידה רמו, וניש וידה אנדר האחרונים שרצו ועד גברינקט, אז היוחיד כאן זוגן על הסליחס, נורדי ודגים במידה זונה ניזוגן, עוד דור זוגן, מתעניגן פונדיטרופ, ניש בדרך תפילה. זוגן המחר בסעיבוב, המסעני, הוא מפרסם עצמו לאחרים להשתבח שהוא מסעני, הוא ננש על כך. זוג דמשתבור הסימש מהדווקא, אז המחטס לפרסם, וביזה מפרקתם דופסטיינט. מגר זוג דממס, ולדימטורי ניש להשתבח. או בין דמשתבור הסיבסר, אז אפילה נזה אויפם, זו לזוג אז הפסט נישט. סיבסר תקה ושתי דיבור מסופים, זוג נינה אויפם, עושה ניש כליגן, זוג באויפם שמשתמע לתרי גוונה, כדי שלא להחזיק כתיבוס לנפשי. או ביד זה מבצר במזולסן, ולכזך נשתרוי זריאן. כן, זוג ניר פסטיינט. זוג דמשתבור הסיפושת עד הגנץ הסעיף איזבסתם עתיין לסמן שנמצע חונטו. עובדית הנאיסים הקבועים, ונעזר חפלצה וסנדרזל מזלזלינדם איזמיצווה לפרסם אז הפס כדי על הזכלו נפונם. ולהיפך, אי בזון הפלץ וזדיבלת איזמח מירצו פסטן למושל תיין איזבהב, ונר פסט נשתקן נשתר איזשווח, זו לנשת אסן בפרסיה, דרמו אינם צחלו נפונם, זו תקזן צו אסן דווקא בציני. הוא מראי מון סימן טוב קוף סמרווב דין את הניסיב רובי חסעיפים. אז אם עוד אמן דפרדיקר סימן, איזה היוחיד, זוג תנינו נור בשמי התפילו, או ברחזן, זוג תאקסטר ברוך זוג דמחה בסעיף א', בתניס ציבור, אוי מר שליח ציבור, ענינו, סי בשחרי, סי במנחה, בין גויה לרויפה. שתית השם צורי וגויאלי, וגלייך נורדם, בפצחון די קפיטל, יענוך השם ביום צור, גרטוסטה כנור גאולה, דר בטן ענינו ביום צורו. וחויסם ברוכת השם אוהנה לעמו ישראל ביסורו. משתברו בנקט אז אונזר הסידורים שתית אוהנה ביסורו ונדוס דריקר. אז דו כל מיני נוסחויס אינן בידו נוסחויס איזדו אין אנדר הסידורים. ואם שוכח אין לאסוף סימן קוף יוטס יבדל דמה שגלון דפרדיקה סימן. אז עוד זוג נתק בשומי התפילו אונקיך סימן. וקוירין ויחל בשחריס ובמינכה. דוסאל את הניסיבו חוץ פונטי שבו וזדנסבול בשחריס לאינט מקיסוי לדבונים ומזמאף תרוסף אסיפם אתם בשגילון תיסים הטוף קוף נונטס נור במינכה יסטי שבו פונט פונג ואנדר את הניסים ואונדה משתבור הברנקט אז דוס וזגנצה ציבו זוקט שוב מחורין הפכו ונכת השם השם דר בקושה אידר אוילי לטוירו ואונדר בלקוירה זולוס ניז'וג פבוס ולער ועוד רימי תפסים פחסידים דקוירה תורניש לינן בלושן בקושה עוד אפ לינן
בלושן סיפו וצישטייטי ניטיירו ונדציבו בית בלושן בקושה. נונור ונדציבו רנדיק דנץ מודחזן מיתן אוילה בתוירו, זוגנוס ונדחזן דפתא כברת מזעלה לאנדיק מוזוגן, כדי אלה זון ארן דקרה סתירה מתויר דיטיירה. זוג דאו מחבר, בין שחול בשני בחמישי, בין שחול בשאר היומים, לינטמן והיכל ונסיניתכה דקריאס התירה פומפרשס השבוע. רבי עזר השם דקומה דקרשות מזן, אז המינק ונאשכנוזי מיז, אתה ניסם וסיניש קבוע, אם איניש דויכה בשחריס דפרשס השבוע, ולמחר בריניש מחלק. הגו ומפתירים במינכה דירשו, ובשחריס אין מפתירים, חוץ מתישבוב, דנצמול, מחמן אפתירה, אחד בשחריס, בצ'פרד אמנט, אוסף הסיפם. וקוירים אפילו כשחול בערב שבס, לינק מנכד והיכל בשחריס ובמינכה, ונכד אחזן אפילו במינכה וסיסון בוכסו שבס, זוג תרענינו בין גויה לרויפה, כל שכן ביחידים. ואם ישעני בראש חידיש, הטונס וסמיפס ראש חידיש שאתה נסיבו, קוירים שחריס פרשס ראש חוידיש, ומינכה לינטמן בשל טייניס. בדיעבד זוג המשתברו אמן, שרוצה להגיד הציבור, עוד גילין בשחריס וראש חידיש בתניסיבו והיכל, נראה שאין מחזיר אינו יסוי, המקזח פולוזוף ירושלמי, וסרלת אז לכתחיל ללנקמן והיכל, אפילה בשחריס וראש חידיש, בזדו התניסיבו. בזדו הזדרה אינתי קשר.